אז כאן אנחנו צריכים לפתור ולהבין לגבי ישרים מקבילים, איך אפשר לבדוק אם שני ישרים הם מקבילים. בואו נראה את סעיף א', האם הישר עובר דרך הנקודות 1-5 ו-3-7 מקביל לישר עובר דרך הנקודות -1-2 ו-0-4, אוקיי? אז לגבי סעיף א', אם נסתכל על הנקודות 3-7 ו-1.-5, בואו נראה מה השיפוע של הישר שעובר דרך הנקודות האלה. אני מזכיר לכם שהנוסחה של שיפוע זה הפרש ה-y'ים לחלק להפרש ה-x'ים. אז במקרה שלנו השיפוע הוא ההפרש של ה-y'ים, כלומר בואו נראה למשל 7 מינוס 5, כלומר זה 7 פלוס 5, לחלק ל-3 מינוס 1. אנחנו מקבלים פה 7 ועוד 5 שזה 12, 12 לחלק ל-3 פחות 1, כלומר ל-2, זה 6. כלומר, השיפוע שעובר דרך של הישר שעובר דרך הנקודות האלה, שיפוע שלו הוא 6. עכשיו, מה לגבי הנקודות האלה? מה לגבי הנקודות 0.4 ומינוס 1.-2? אז גם כאן בואו נסתכל רגע ונראה. אז לגבי שתי הנקודות האלה, אז השיפוע הוא הפרש ה-y'ים, זאת אומרת, במקרה שלנו זה 4 מינוס 2, 4 מינוס זה בעצם פלוס 2, לחלק ל-0 מינוס 1, 0 מינוס 1 זה בעצם 0 פלוס 1. במקרה הזה אנחנו מקבלים 4 ועוד 2 שזה 6, 6 לחלק ל-1 זה 6, ומכאן שהשיפוע של הישר שעובר גם דרך שתי הנקודות האלה שווה ל-6, ואם השיפועים שווים, זה אומר שהישרים האלה מקבילים, ולכן האם הישר הזה מקביל לישר השני? התשובה היא כמובן כן, לגבי סעיף א'. בואו נסתכל כרגע על סעיף ב'. אז בסעיף ב' אומרים לנו כך, האם הישר 2y מינוס 6x ועוד 4 שווה 0 מקביל לישר y שווה 3x. אז לגבי סעיף ב', נשים לב שהישר y שווה ל-3x, השיפוע שלו הוא 3, כי השיפוע זה המקדם של x, כאשר הישר רשום בצורה y שווה ל-mx פלוס b, כן? אם אני רושם את הישר בצורה y שווה mx ועוד b, רק כשהוא רשום בצורה הזאת, אנחנו יודעים שהשיפוע הוא m. אז במקרה הזה זה באמת רשום בצורה y שווה 3x, אז השיפוע הוא 3. לגבי הישר שאנחנו רואים פה, לא להתבלבל, כלומר הוא רשום בצורה לא מפורשת, 2y מינוס 6x ועוד 4 שווה 0, אז אנחנו צריכים לבודד את y. כלומר, בשלב הראשון אנחנו נוסיף 6x לשני אגפים, מה שנקרא נעביר את ה-6x לצד ימין, נחסיר 4 משני אגפים, כלומר נקבל ש2y שווה ל-6x מינוס 4, ואם נחלק ב-2, נקבל ש-y שווה ל-6x חלקי 2, שזה 3x, ומינוס 4 חלקי 2 זה מינוס 2. גם הישר הזה, אחרי שסידרתי אותו בצורה מפורשת, אני רואה שהשיפוע שלו 3, אז היות וגם השיפוע של הישר הזה שווה 3, אז אנחנו רואים פה שהשיפועים של הישרים האלה שווים, ולכן גם כאן הישרים מקבילים. בואו נראה את סעיף ג'. בסעיף ג' שואלים אותנו האם הישר עובר דרך הנקודות 1 מינוס 5 ו-4 מינוס 3 מקביל לישר 3y מינוס 2x שווה 9. אוקיי? אז בואו נתחיל רגע ונראה מה השיפוע של הישר שעובר דרך הנקודות האלה. כלומר, יש לי את הנקודה 4 פסיק מינוס 3 ואת הנקודה 1 פסיק מינוס 5. אז לגבי שתי הנקודות האלה, מה השיפוע של הישר שעובר דרכן? אז זה הפרש ה-y'ים, כלומר מינוס 3 פחות מינוס 5, לחלק ל-4 פחות 1 בהתאמה. אז שימו לב שמינוס 3 מינוס 5 זה בעצם מינוס 3 ועוד 5, לחלק ל-4 פחות 1 שזה 3. מינוס 3 ועוד 5 זה 2, כלומר אנחנו מקבלים פה שהשיפוע הוא 2/3. זאת אומרת שהשיפוע של הישר שעובר דרך הנקודות האלה הוא 2/3.
מה לגבי הישר השני? אז לגבי הישר הזה אנחנו כמובן צריכים לרשום אותו. זה 3y מינוס 2x שווה ל-9. ולא לשכוח, כדי לראות מה השיפוע של הישר הזה, אני צריך לבודד את y. אז נוסיף 2x לשני אגפים, מה שנקרא נעביר את המינוס 2x לצד השני במטאפורה. אז 3y שווה ל-2x ועוד 9. נחלק ב3 את שני האגפים, ונקבל ש-y שווה ל2 שליש x ועוד 9 לחלק ל3 שזה 3. אבל בעצם מה שמעניין אותי בישר הזה, שרשום כרגע בצורה מפורשת, זה מה השיפוע של הישר, ואני רואה שהוא גם שווה ל2 שליש. זאת אומרת, השיפוע הזה שווה לשיפוע הזה, ולכן גם במקרה הזה ששאלו האם הישר העובר דרך הנקודות האלה מקביל לישר הזה, ובכן בעצם גם כאן התשובה היא כן. ואני מקווה שליאם וכל מי שרואה את הסרטון הבין את הרעיון הכללי.